כשאני אוסף, אני יודע, אתה שומע. המרוץ הזה קשה, אבל ה80 כבר נגיע. היכל מרדכי זה הפסגה בין כל הישיבות, נועלים מטרה ואין תירוצים על כישלונות. החליקים אליך שלא יודע, צועדים ל80, כולם נרתמים, אין זמן פה לנוח. אני הולך לדרכי בין כל הרחובות, תפתח לי את היד, כי את היד אני רוצה רק לראות. אני מדבר אליך, לא לבד, לא לבד, אתה איתי בכל רגע. השם מתייעץ במי אבחד, אז ל80 כבר נגיע. לא מתבייש, היד פושט לבוא הניצחון, צועד רק אליך ותמיד כן תמיד עד האדם הנכון. החליקים אליך שלא יודע, צועדים ל80, כולם נרתמים, אין זמן פה לנוח. אני הולך לדרכי בין כל הרחובות, תפתח לי את היד, כי את היד אני רוצה רק לראות. אני